ישנם אנשים שמתי מתפללים לקדוש ברוך הוא, מתי מרימים עיניים לשם יתברך ומבקשים ממנו סייעתא דשמיא, רק מתי שיש להם צרות. כשיש בעיות, אז מבקשים, אנא השם הושיע אנא. אבל כשהכל טוב, לא מרימים עיניים לשמיים. הכל הרי נחמד, הכל טוב, הכל מצוין. משל, עם הדבר דומה. היה איזה סוחר אחד, איש עסקים מגדלי עזריאלי שבקומה העליונה, ועשה עסקה רצינית מאוד, שככה היה הרבה מתח בעסקה הזו, ובסופו של דבר העסקה הזו נסגרה. אבל כל כך מתח היה, החליט, אני חייב לעלות לגג, לרגע איזה רבע שעה, ואז אני חוזר למשרד. לא לקח איתו לא טלפון, לא ביפר, לא כלום, עלה על הגג. סגר את הדלת והלך ככה לנשום אוויר צח. אחרי שנרגע איזה רבע שעה, בא לרדת. אבל מה קרה? הדלת נטרקה, ואין לו מפתח. ואין לו פלאפון. לבקש מהסקיוריטי למטה שיפתחו לו את הדלת. הוא תקוע על הגג, מגדלי עזריאלי למעלה. השעה 5, 6, 7. מה יעשה? אף אחד לא עולה למעלה. מה, הוא יושב כל הלילה על הגג? הוא צועק, אף אחד לא שומע. בא לו רעיון. בכיס שלו הייתה חבילה של $10,000 דמי קדימה מהעסקה האחרונה שהייתה. אמר, אני אזרוק $100 למטה, יעבור בן אדם, יראה $100, ירים עיניים, אני אגיד לו, סלח לי, תפתח לי את הדלת. ואז ככה אנחנו נסתדר מהעניין שנכנסנו אליו. הוציא $100 זרק. עבר בן אדם, ראה $100 נוחת, לקח, שם בכיס, המשיך. זרק עוד $100 ועוד $100. כל מי שראה $100 נפל, תופס, שם בכיס, ממשיך. גמר את כל החבילה. מה יעשה עכשיו? פתאום הוא ראה גל של אבנים, חצץ כזה על הגג. אמר, אני אקח אבן אחת, אני אזרוק, נראה מה יהיה. לקח אבן, זרק. בדיוק נחתה על ראשו של מישהו. הוא הרים את הראש, מי זורק אבנים? הוא אומר, סלח לי, זה אני. תעשה טובה, פתח לי את הדלת, אני אתן לך פיצוי. וככה נפתחה הדלת. רבותיי, כשזורקים עלינו דולרים, אנחנו לא מרימים את העיניים למעלה. כשיורד על האדם שפע, יש לאדם בריאות, יש לאדם פרנסה, יש לו שלום בית, יש לו נחת. הוא לא מרים עיניים לקדוש ברוך הוא. הוא לא פותח ספר תהילים, והוא לא מתפלל ולא לא אומר הלל ולא אומר כלום. מתי מרימים עיניים שנמצאים בר מינן בבית חולים? אז פותחים תהילים, מתחילים לקרוא תהילים, מתחנן, ומבקשים ברכות, מבקשים ישועות. למה צריך להתפלל רק מתי שזורקים עלינו סלעים? מתי רק אז מרימים עיניים למרום? צריך להרים עיניים למרום בכל המצבים, בכל הזמנים. גם כשטוב לך, גם כשהכל נפלא, תרים עיניים לקדוש ברוך הוא. תמשיך להתפלל. זה הסוד. הלל, כולו שיר ושבח לשם. אבל יש קטע מוזר. אנא השם הושיענא, אנא השם הצליחנא. מה הפירוש? מה אתה אומר אנא השם הושיענא בתוך ההלל? הרי זה הלל, זה הודיה. מה זה אנא השם הושיענא? דע לך, גם כשטוב לך, תרים עיניים לקדוש ברוך הוא. אנא השם הושיענא. טוב לך אבל! בכל זאת, מרים עיניים לשם. אנא השם הושיענא.